אז מה עושים עם המשכנתה כשמתגרשים? קודם כל, צריך לשלם אותה חצי-חצי. משכנתה היא תשלום הוני. זאת אומרת, אתם מגדילים את ההחזקה שלכם בבית על ידי הפחתת החוב לבנק. ולכן, מאחר והבית רשום בחלקים שווים או באחוזים אחרים, צריכים לשלם את זה בהתאם לאותם אחוזים של הבעלות על הבית. מה קורה אם צד אחד מפסיק לשלם? אני ממליץ בחום לא להפסיק לשלם את המשכנתה, כי הבנק עלול לנקוט נגדכם בהליכי גבייה. הוא עוד עלול לממש את הנכס בעצמו, למנות כונס נכסים, וככה שניכם תפסידו. אני אתן טיפ, אם אתם רואים שבן הזוג הפסיק לשלם, תמשיכו לשלם אתם. בית משפט בסוף ההליך יקבע שהוא צריך להחזיר לכם כל שקל ששילמתם, ועוד עם ריבית והצמדה. אתם הייתם המבוגר האחראי באירוע הזה. ולכן בית משפט לא יוכל להתעלם, אם תטענו את זה נכון וטוב, מהתשלום שלכם שהחזיק את הבית ולא הלך לכינוס לטובת הבנק. אנחנו במתגרשים חכם נשמח לעמוד לשירותכם בכל עניין רכושי, משכנתה או כל נושא אחר בהליך גירושין.